זהו אינבום, כדור טוב לאינדי, אינדי נכנס להרחבה, צריך להעביר את האוכב, מעביר את האוכב, מי נמצא שם? טעות, בנדה, 1-0, מכבי פתח תקווה! טעות, הפריצה של אינדי, מעביר את הרוחב, ושולמייסטר עם הרחקה. ניסוי את הבורסה לניירות ערך, עולה ליתרון. חזות מאבד את זה לאיתן אזולאי, וזהו בנדה. הפעם הוא חולף על פני בושנק. מה עושה בנדה? מעביר את זה לג'יימס אדני. 3-2, מכבי פתח. חוגגים כאן באילות, שימו לב לחטיפה. בנדה עם אחד על אחד טוב, מרים את הראש, אדני, לפינה של עומר נחפאוי. אין לשוער מה לעשות אל מול הסיומת הזו.